אהלן, כאן עומר לוז, a.k.a. פיטר ספייסי. אני אמן יוצר, מפיק מוזיקלי ובוגר מסלול BSP במכללת VP. מוזיקה בשבילי זה משהו שתמיד היה קיים, זה משהו שדי נולדתי לתוכו, לבית מוזיקלי ושני הורים שלי מוזיקאים. מגיל מאוד צעיר התחלתי ללמוד פסנתר, בהתחלה קלאסי ואז ג'אז, ולצד זה גם מוזיקה אלקטרונית, שגם הייתה בבית, סינדיסייזרים ומכונות תופים של אבא. בהמשך קניתי פטיפון, התחלתי להתעסק בעולמות של די-ג'יינג וסאמפלינג וביט-מייקינג, לצד הופעות כג'אזיסט, סנטרן, ועשיתי המון המון שילובים בין העולמות האלו באזור התיכון. ובעצם היום-יום שלי, פחות או יותר לפני גיל 18, מצאתי את עצמי או מופיע כפרפורמר עם להקות ומנגן מוזיקה על במות, או כדי-ג'יי במועדונים ופסטיבלים, או באולפן כיוצר וכמפיק מוזיקלי. אחרי הצבא החלטתי שאני רוצה להעמיק ולהרחיב את הידע ואת העיסוק שלי במוזיקה. הגעתי למכללת BPM, בחרתי להיכנס למסלול BSP, שזה המסלול הכי מקיף, גם רחב וגם עמוק. נחשפתי לספקטרום מאוד מאוד רחב של ידע, וגם הרבה תכלס והרבה מעשי, מהפקה אלקטרונית, דרך אולפן ולימודי תוכנה, עד הרמוניה ותזמור, שבשבילי הדברים האלו הם מאוד מאוד חשובים. לא רק לעשות מוזיקה אלקטרונית שמרקידה, אלא גם לעבוד עם הרמוניה ולדעת לתזמר ולרגש עם המוזיקה שלך ולגעת, וגם באמת כל העניינים הטכניים של תוכנה ואולפן, שמאוד מאוד עניין אותי. היום אני אמן פול טיים, יש לי את הפרויקט סולו האלקטרוני שלי, שאני יוצר תחת שם הבמה פיטר ספייסי, פרויקט עם עשייה בהיקף בינלאומי, שיתופי פעולה פסקולים ומוזיקה שהגיעה ל-HBO ספרד ול-National Geographic ולפרסומות באסיה וביפן, שיתופי פעולה עם אמנים, ראפרים, ווקליסטים ופרודוסרים מכל העולם, עם חברות, בין אם זה אינדורסמנט ונותני חסות, בין אם זה הפקה של מוזיקה מקורית לפרויקטים, וייבס, ארטליסט, לייבלים של מוזיקה אלקטרונית בארץ ובחו"ל. דברים משמעותיים שחוויתי ואני זוכר מהלימודים, זה קודם כל מרצים מדהימים, כל אחד בתחומו, בין אם זה הרמוניה, גיא בן צבי, או חגי דוידוף, חזקאל רז, שמרצה לאבלטון וסינתזה. גם כל בעצם האנשים שהיו, שבאו ללמוד והיו יחד בכיתה, נוצרו המון חברויות והמון בסביבה נורא פוריה ליצירה. וזה היה ממש חשוב שיש מקום שמלמד בצורה דידקטית את כל העולמות האלו. אני עוסק בהרבה חיבורים והתממשיקויות של אומנויות שונות, בין אם זה מוזיקה או סאונד ואומנות ויזואלית, בין אם זה מיצגים, ההופעה שלי שהיא גם אודיו-ויזואלית, עבודות NFT שהשקתי לאחרונה, שמציגות כרגע במוזיאון תל אביב לאומנות, ובעוד כמה תערוכות בעולם, בלונדון ובארצות הברית. ב-2018 הוצאתי את הבי-טייפ הראשון שלי על קלטת וידאו, ובעצם הוא יצא בתערוכת אוגמנטד ריאליטי מאוד מאוד מגניבה. והוא כלל כל מיני חיבורים של מוזיקה לגיף, עם אמני גיף מכל העולם, מרוסיה, דרך יפן ועד LA. ומאז אני מתעסק המון בחיבורים האלו, מציג תערוכות אודיו-ויזואליות, מופיע הופעה בשילוב עם וידאו ארט ריאקטיבי, ובעצם מציג מין תלת-ממדיות כזאת של חיבורים בין מוזיקה לטכנולוגיה לאומנויות שונות. מתישהו לאורך העשייה הבנתי שהמוזיקה היא בעצם מין סוג של תוצר לוואי של החיים שלנו ושל החוויות שלנו, וזה גם איזשהו כלי ביטוי. ובעצם כשהבנתי את זה לקחתי סטפ אחד אחורה מהמון המון המון עיסוקים טכניים שאנחנו יכולים להיחפר בהם בזמן היצירה, כמו איך ולמה וכמה, בין אם זה פלאגינים, הפלאגין הזה או אחר, או התוכנה כזאת או אחרת. וברגע שלוקחים את הזום-אוט הזה, אצלי לפחות היה הרבה יותר קל ליצור, ואני חושב שגם העומק
של היצירה שלי בסופו של דבר התחדד, ואני חושב שהצורת ההסתכלות הזאת והפרספקטיבה הזאת יכולה מאוד מאוד לעזור בתהליך היצירתי גם אצלכם. תודה שצפיתם, אני הייתי עומר לוז, a.k.a. פיטר ספייסי, מוזמנים לעקוב אחריי בצינורות המקובלים.